שלום שרה. שלום אהרון. שלום לכם צופינו היקרים. אנו שמחים לשוב אליכם במגזין נוסף מספר 105 של וידאו צוות, הטלוויזיה הקהילתית של ארגון גמלאי צה"ל. ומה בכתבות הפעם, שרה? פרויקט של חברי צוות בשביל הארץ, העוסק בהדרכת תלמידים, סיור עומק ברמת הנדיב אצלנו בפינת המשוטטים, וכתבה על תערוכה של שני חברי צוות. התערוכה בין באר שבע למעבר יבוק הוצגה בגלריית על האגם ברעננה. תערוכה משותפת לשני חברי צוות שחברו יחדיו. גדעון שני, צייר, מציג ציורים שמשקפים את זיקתו העמוקה לנגב ולמדבר. וסידור כהן, אמן פלסטי, המביע ביצירותיו עמדה נוקבת בנושא אקטואליה ופוליטיקה. שני חברי צוות חברו יחדיו ופתחו תערוכה משותפת בגלריה על האגם בעיר רעננה. גדעון שני מציג ציורים שמשקפים את זיקתו העמוקה לנופי המדבר. תקופה ארוכה של מגורים ושירות צבאי בדרום הולידו את אהבתו הגדולה לנגב והעצימו את קשריו עם שבטי הבדואים באזור. סידור כהן בונה מיצגים שנוגעים באקטואליה, פוליטיקה וחוויות חיים. הוא נוקט עמדה ביקורתית נוקבת ואמירה בלתי מתפשרת עד כדי כאב. סידור התקשר אליי וביקש שנעשה את הארוחה יחד. מאוחר יותר הוא הציע את השם בין באר שבע למעבר יבוק. אז מבחינת הציורים, אז קל, באר שבע, נגב, אז כבר חלק מהשם הזה ישנו, ואז החלטתי לעשות פסל. אני בשנתיים האחרונות גם עוסק בפיסול, והפסל הזה, פסל של מבחן המים של השופט גידו במעיין חרוד, הוא גם עבר לאחר מכן במעבר מאוד קרוב, במעבר יבוק. מעבר יבוק זה מקום על נער ירדן, מעבר שיעקב אבינו עבר אותו כאשר ברח מלבן והעביר את משפחתו, את הירדן, לארץ ישראל. שמי בברית הוא ישראל, והסטודיו שלי 7 שנים היה במעבר יבוק. אני עברתי את התעלה ב-19 לחודש במקום הזה. המפה שפה היא מפה האמיתית שאיתה נלחמתי לפני 43 שנה. המקום המסומן הזה זה המקום שעברנו בצומת לקסיקון טרטור, וכל הדבר הזה זה לזכרם של אותם אנשים שעברו איתי את המעבר הזה והם לא חזרו. אחד שגם אני השתתפתי בקרב הצליחה, וזה עוד איזשהו קשר שנוצר בינינו. בלי שנדע. כן, בכל העם. היינו במרחק של נגיעה כמעט. אני עברתי בטנקים והוא היה למטה בחצר. אז עוד נקודה שמתאימה לחיבור הזה של שתי התערוכות תערוכה, שהן בעצם תערוכה. החלטתי לעשות משהו שונה. בגלל שהנושאים שרציתי להעביר אותם, אי אפשר היה לעבור אותם במה שנקרא בתערוכה רגילה שעומדים פסלים על סטנדים. החלטתי לעשות מה שנקרא מיצבים. והמיצב הראשון שהתחלתי, זה התחיל משיר של רוברט פרוסט, הדרך שלא נבחרה. זה שיר פילוסופי, שאומר דבר כזה, שהוא היה ביער והיו שם שני דרכים, אבל הוא בחר באחד הדרכים. והגיע לאן שהוא הגיע, החיים שלו התפתחו. אחרי שנים הוא אומר, מה היה קורה אם הייתי לוקח את הדרך השנייה? איפה אני הייתי? ואז אני לקחתי את זה ופיתחתי אותו לאיזה 7 מיצבים שכולם מדברים על הבדל בין בחירה חופשית ודטרמיניזם. מה שאמור, הכל קבוע מראש והרשות נתונה. Thank you.
בשירות הצבאי הארוך הזה הספקתי להשתתף בשלוש מלחמות, גם בששת הימים, גם במלחמת ההתשה וגם ביום כיפור, ועברתי מאורעות לא קלים. ומעניין שכאשר התחלתי לצייר יצאה דווקא תקופה לגמרי שונה, תקופה שהייתי מפקד יחידת הסיור של חיל הנדסה שאני הקמתי אותה, אז הטילו עלינו לעשות את דרכי האפר במדבר יהודה. ובמסגרת הזאת קיבלנו כ-300 בדואים, זאת הייתה עבודה יזומה שלהם, לכן הם עבדו רק עם מקושים וטוריות, אסור היה להכניס טרקטורים. יחידת הסיור של ההנדסה שלי עשתה בעיקר את עבודות החבלה, ויחד בעצם פילסנו, הכשרנו את כל דרכי האפר במדבר היהודה. ודווקא התקופה הזאת של השנתיים, זאת התקופה שיצא בציורים שלי, ציורי נוף, ציורים מיוחדים, שלבים. המיוחד בזה שזה ציורי מרגוע ולא ציורי מלחמה. ממנטו מורי זה אמרה בלטינית שסנאטורים היו אומרים לכל האנשי הצבא שחוזרים לרומא עם הצבא שלהם אחרי שכבשו מקום מחוץ לרומא, שפירושו זכור שאתה בן תמותה. זאת אומרת, אל תחשוב בגלל שהיית בניצחון גדול אתה לא תיפגע. אותו דבר קרה לנו ב-67 שחזרנו אחרי ניצחון גדול על שלושת האויבים, חשבנו שרק אנחנו ולמעשה טעינו בדרך, וגם זה מתקשר לאותו תמה של העבודות, הדרך שלא נבחרה. חזרתי גם לשטח שוב, כדי לצייר את הזיכרונות. ובאמת, הקשר הזה לבדואים ולמדבר יצרו את רוב ציוריי החדשים. אני תמיד מתחיל את הציור בשטח. אני מגיע לשם עם הפלטה, עם הצבעים, עם הרישומים, רושם את כל מה שקורה מסביב, מצלם הרבה וחוזר לסטודיו. לפעמים אני חוזר שוב לשטח, כדי להשלים את הציור. ויש כאן אפיונים קבועים של הבדואים. יש את הכביסה הזאת שחוזרת בציורים, את העוקבי מים שחוזרים, כן, העוקב מים האדום שחוזר שוב ושוב, העגלה, והבדואים נעשים יותר ויותר חקלאים, אתה רואה כאן את כל הקשר הזה לחקלאות. ואחד הדברים המאפיינים שהם חוזרים בציוריי, זה הצי הזית. הצי הזית זה סמל של קביעות. והתמונה המדויקת שבסופו של דבר יוצאת בציור, זה מה שיצא מתוך ראשי והרגשתי. יאיר פלד היה מפקד סיירת הצנחנים. הוא נרצח בספטמבר 59 בנחל סירפד. אלוף יפה ביקש שנעשה את הדרך לזכרו, ועשינו את הדרך, הדרך הזאת שעולה או יורדת לים המלח מגובה של 400 מטר. כולה נעשתה במהלך של חודש. בסופו של דבר עליתי יחד עם כל הבדואים על סיקסים, שישה סיקסים, 10 סיקסים, עלינו את הדרך מלמטה למעלה, כדי לסמן שהדרך מוכשרת. עוד אחד מהסדרה של הדרך שלא נבחרה. יש פה עץ זית קרות שיושב על אלונקה צבאית שיושבת על גזי תחמושת. ועל עץ זית כתוב יוני 67, מלחמת ששת הימים. מלחמה צודקת, ניצחנו, אבל הדרך שבחרנו אחריה היא לא הייתה דרך טובה.
ואי אפשר היום לחזור לאותה נקודה ולבחור דרך אחרת. במקום לנסות את העץ הזה, לקחת ממנו זיתים ולעשות שמן זית, אנחנו קרטנו אותו והסתכסכנו עם השכנים, ומאז אנחנו סובלים דם, יזע ודמעות, וזה אי אפשר לחזור את זה אחורה. ובכל זאת, אני לא פסימי כל כך, אני שמתי שתיל חדש של עץ זית, שנתתי לו אינפוזיה, שני אינפוזיות, גם משלנו וגם של השכנים שלנו, ואני מקווה שאולי הנינים שלי יצליחו לעשות מעץ זית הזה שמן ולגדול בארץ הזאת בלי פחד של סכינים ופצצות, ולהיות פה כמו כל העמים האחרים חיים. הסיפור היה שאתי לא כל כך אהבה שאני מצייר בשמן ובבית, והיא עשתה די פרצופים. אני את הציור הזה, הקטן הזה מהדיוקן, ציירתי במשרד. את הציור הזה, כן? ציור שמן, ציירתי במשרד ופשוט הסתכלתי על הדיוקן וציירתי. הסתכלתי וציירתי, זה היה הציור שיצא. וכאשר הבאתי את זה הביתה ונתתי את זה לאתי, ההפתעה הייתה גדולה, והיא אמרה לי כך: אם אתה באמת כל כך מוכשר, כפי שאני רואה בתמונה, הכל לפניך, כולל הסלון. ומאז באמת נגמר הסיפור הזה של הגבלה בציורי שמן, וציירתי חופשי בבית. בערך כשנתיים אחרי שאתי נפטרה, הרגשתי שאני חייב להתקרב למשפחה, לבנות, הבנות והנכדים. החלטתי לעבור ועברתי לכפר סבא. יכול להיות שהמעבר הזה, המגורים בכפר סבא, בירוק של כפר סבא, הוא זה שבאיזשהו מקום גם השפיע על ציוריי. אני אישית לא שמתי לב, לפחות לא בהתחלה. אני לא יודע אם הם אופטימיים, אבל הם ירוקים יותר כנראה, גם כחולים. חברי צוות בשביל הארץ, פרויקט שפועל מזה כמה שנים, בו חברי דור תש"ח מביאים את המורשת ההיסטורית של עם ישראל בפני תלמידי בתי ספר תיכוניים. הצוות המארגן מבקש להרחיב את המסגרת ולגייס עוד חברי צוות כמדריכים לפרויקט זה. מזה 8 שנים פועל בעשרות בתי ספר תיכוניים הפרויקט בשביל הארץ. על הפרויקט המיוחד, שכולו מבוצע בהתנדבות על ידי חברי צוות, מספר לנו יוסקה ברנע, היוזם והמניע של הפרויקט. אחרי מלחמת לבנון השנייה, הייתה רוח נחאים מדוכדכת בציבור הישראלי בארץ, שבמקביל מאוד התעצמה התנועה לדה-לגיטימציה של מדינת ישראל בעולם. התכנסנו באיזה יום שישי, מספר חטיארים, של דור תש"ח, וניסינו לצאת מנקודה אחרת. מה אנחנו יכולים לעשות? חשבנו שזה לא מתאים, לא נכון, שנוער ילך לצבא, יתגייס, יישבע אימונים, יישבע בעצם אולי גם בצורך להקריב את עצמו, כשמסביבו יש איזושהי מין צל של ספק אולי, בעצם הלגיטימיות של מבצע הציוני הגדול הזה. והרעיון היה לגייס מספר חברים מאותו דור תש"ח שפגשו עם בני הנוער ויביאו בעבר לסיפורם האישי מערכת של עובדות מתועדות בלבד על המורשת ההיסטורית של העם היהודי בארץ ישראל מבית ראשון ועד סוף מלחמת העצמאות. בעצם אנחנו רוצים להוביל או להקנות לתלמיד את היכולת לגבש לעצמו את דעתו או את גישתו לנושא הזה ששמו מדינת ישראל או הסכסוך
הישראלי-פלסטיני. המטרה שהאנשים האלה יהיה להם כלי עובדתי ביד להתמודד עם מערכת של דה-לגיטימציה. בשביל עצמם, כשהם נשבעים, שזה יהיה אמיתי מתוך ידיעה, מתוך הכרה, לא רק מתוך הכרה, אלא גם מתוך ידיעת העובדות. זאת מהות הפרויקט, לבוא ולדבר עם בני הנוער במרחב של כיתה י' המפגש הראשון הוא מבית ראשון ועד 1881, כשהמסר העיקרי בו הוא רציפות היישוב היהודי בארץ ישראל. למעשה, אני רוצה להתמודד עם אותה טענה שאני שומע בחול או בתעמולה של אויבינו, אתם לא הייתם כאן. אנחנו היינו כאן. המפגש השני הוא מ-1881, תחילתה של התנועה הציונית, ועד 29 בנובמבר 1947, החלטת האום המפורסמת, כאשר כאן המסר הוא המפעל הציוני, ההכנה להקמה של מדינה, ההתייחסות של המנהיגות הערבית למפעל הציוני, והמהלך בעצם של שהוביל פה המנדט הבריטי לחלוקת הארץ, תהליך שתמיד נתקל בהתנגדות של המנהיגות הערבית. המפגש השלישי מתחיל ב-29 בנובמבר 1947, הוא מסתיים בעצם בשביתת הנשק. בעצם המפגש הזה נקרא בירור אירועים מרכזיים במלחמת העצמאות. אנחנו מתרכזים במסורת ובתרבות היהודית ההיסטורית של העם היהודי בארץ ישראל. על זה אנחנו מדברים. עובדות מתועדות והתרחקנו. אין לנו דיון אמוני, אין לנו דיון פוליטי, אין לנו דיון בסכסוך ואין לנו שום דיון בהצעות לפתרון הסכסוך. עורכים על חתיכת היסטוריה. כאן, באמאוס, המקום בו דרך יהושע בן נון, לחם יהודה המכבי וספג דם לוחמי ישראל עד ימינו, מיוצג הרצף והשרשרת היהודית. ודרך הסיפור גם של יהודה המכבי והסיפור שקורה כאן ב-48, נותן להם תמונה של החשיבות של המקום גם בהיסטוריה וגם בהיסטוריה שלנו, כולל מלחמת ששת הימים. מילת המפתח היא השורשים. השורשים שלנו מתחילים פה הרבה הרבה יותר מוקדם, ובהם אנחנו עוסקים. ואגב, הילדים מבינים את זה. הם מבינים היטב שעכשיו, הרי אחד התקופות אומרת, עכשיו אני מבין מדוע עלינו להגן על הארץ הזאת. במשובים אנחנו שומעים את ההדים, למשל, אני מבין היום יותר טוב מה שהבנתי קודם, למה אנחנו חיים כאן בארץ. זו אחת התשובות של אחד התלמידים, מתוך מאות התלמידים שכבר דיברנו איתם ונפגשנו איתם. אחד מהתלמידים אמר, אחרי, ואני מאוד התפלאתי, שקראתי את המשוב הזה, שינה לי את התפיסה. איך אפשר לשנות תפיסה של ילד או בן אדם בארבע וחצי שעות של מפגש? זאת אומרת שהרושם הוא רושם חזק מאוד. הרוב הם תגובות של באמת אני יודע היום יותר ממה שידעתי לפני המפגשים, וחבל שאתם לא באים אלינו יותר. משרד החינוך נתן את אישורו בחוזר מנכ״ל, ובאותו חוזר מנכ״ל כבר נרשם צוות כגוף שירים וימנף את הפרויקט הזה ברמה ארצית. חזון ארוך הטווח הוא תוך 3-4 שנים לפרוס את התוכנית הזאת על כל 5 מחוזות צוות, שאנחנו יכולים וצריכים להגיע לסדר גודל של בין 150 ל-180 בתי ספר כל שנה. ואני שמח שרתמת אותי לפרויקט החשוב הזה,
הפרויקט שבו הדרכתי בבית הספר בכפר סבא, ואני חושב שבאמת חייבים להוסיף עוד ועוד מעגלי בתי ספר בכל מקום שניתן לדבר על תקומת עם ישראל. והמקום הזה הוא אחד המקומות החשובים, כי פה למעשה המקום שמצביע על התחלת מלחמת העצמאות. הסתבר שזה מאוד לא פשוט לגייס, לשכנע את בתי הספר. אלה משימות שמוטלות על יושבי ראש הסניפים, ועושים את העבודה הזאת באמת מתוך הרגשה של שליחות, של מחויבות לקהילה. אותם חברים, גמלאי צה"ל, שהם הדור, או דור תש"ח, או בן דור תש"ח ליום הכיפורים, וחושבים שהם מסוגלים ורוצים להתנדב לפרויקט הזה, שהוא פרויקט ערכי, הוא פרויקט כל כך חשוב, אכן להתקשר, להיכנס אחר כך לתוך אותו מעגל, צריך לקבל את ההכשרה ולצאת לדרך. פינת המשוטטים, פינתו של חברינו גרשון איתן, והפעם סיור מעמיק ברמת הנדיב, מקום בתחומו עובר קטע משביל ישראל, וכן בגן העוסק בנושא קיימות והתהליכים האקולוגיים המתקיימים בו. לעשות היום. יש קטע גדול מאוד של שביל ישראל שעובר כאן באזור רמת הנדיב. כמו שאמרתי בכניסה, יש, כל השטח הזה הוא כ-5,000 דונם, מתוכם רק כ-120 דונם. זה ממש אזור שמטופל אינטנסיבי. כולכם מכירים את זה, זה אחוזת הקבר של הברון רוטשילד, שנקרא גם הנדיב הידוע או אבי היישוב. הוא מ-1883 בעצם מתחיל לעזור פה לתושבי הארץ שמנסים, היהודים שמנסים להתיישב פה מחדש, והוא קנה פה את השטח הזה, לא במטרה שיהיה פה אחוזת קבר, אלא במטרה ליישב פה יישובים נוספים. יש יישוב שנקרא עין צור, שבעצם היו חבר'ה מתנועת ביתר ג'בוטינסקים, שבעצם רצו להקים פה יישוב שלא הצליח, ואז הם ירדו לבנימינה, ושם היה להם שם רחוב שנקרא רחוב של אנשי ג'בוטינסקי, נקרא שכונת ג'בוטינסקי. סיפרתי לכם גם באוטובוס שהשביל עובר כאן, אנחנו נראה חלק מהשביל, נעשה את חצי מהשביל שעובר ברמת הנדיב, נעשה היום, שביל החלק הנוסף זה באזור הר חורשן. הגן הזה הוא גן שבעצם נעשים בו המון מחקרים. פרפרים, ציפורים, מה שנקרא צמחים טפילים, צמחים פולשניים. הם עוסקים הרבה מאוד בקיימות כדור הארץ. כל המים שיש כאן בגן נאגרים במיכלים מיוחדים, והם משמשים להשקעה של הגן הזה. שתבינו שיש פה תהליך מאוד ארוך של איסוף מים מהברזים שאנחנו משתמשים, השתמשתם בשירותים, כל זה עובר תהליך של טיהור ומוחזר חזרה להשקעה. מחזור, קומפוסט, אנחנו נראה היום את הקומפוסט שהם עושים, נראה, הם אוגרים גם חשמל להפעיל פה את כל המערכות, כי יש פה הרבה מאוד גדרות חשמליים נגד בעל חיים שנקרא חזיר הבר, שמעתם עליו? הוא עושה פה נזקים, ולכן יש פה גדרות חשמליים כדי לא לאפשר לו להיכנס פנימה. יש פה שטחים שהם בראייה מסיבית ואינטנסיבית של פרות ועיזים.
עיזים ששייכות גם לגן עצמו, יש פה עיזים של הגן. הם עושים פה ממש מחקר, ויש שטח שלם שהוא כאילו ללא שום דבר, ללא ראייה, שנותנים לשטח למה שנקרא להיות... בר לא בדיוק, כי כל מיני משגיחים עליו, אבל כאילו אין ראייה מסיבית, רוצים לראות את ההבדלים. העובדים כאן הם עולים חדשים, אנשים בעלי מוגבלויות שכליות ופיזיות ונפשיות. עובדים פה הרבה מאוד גם אנשים, אנשי מקצוע, אגרונומים ואנשים שעוסקים בקיימות. שימו לב, תסתכלו, רואים את הפרופלורים האלה שמסתובבים? זאת מערכת לאגירת חשמל. אוקיי, הם מוגרים פה חשמל, חוץ מזה שיש להם פה מה שנקרא פלטות לאגירת חשמל סולריות. מעלינו איזה עץ מיוחד של יקרר פה את המים. כלומר, החשמל למים פה, לקולר, בעצם מגיעים מהפלטות האלה הסולריות. אנחנו נמצאים כרגע בגן שהוא תומך פרפרים. הגן הזה הוא גן, נקרא הגן הסודי, כי רוב האנשים שמגיעים לרמת הנדיב לא מגיעים לכאן. יש כאן עצים שעליהם גדלים הזחלים ועליהם מטילים הפרפרים את הביצים. עליהם מתפתחים הזחלים ואותם הזחלים אוכלים, אבל אחרי שהזחל הופך להיות גולם ויוצא פרפר, הם צריכים צמחייה תומכת פרפרים, ולכן כל הצמחים כאן הם צמחי צוף. כלומר, הפרפרים שחיים בגן הזה מקבלים פה צוף. כל פרפר יש לו פה מספיק כמויות של צוף, ושימו לב, ככה עכשיו תסתכלו, עפים פה הרבה מאוד פרפרים כל השנה. למשל, השקד הזה תומך את... אתם מכירים את... חייו של פרפר. נורא תלוי. יש כאלה 24 שעות ויש כאלה 24 יום. כלומר, נורא תלוי בסוג של הפרפר. יש פרפרים כמו דנאית סדום שהיא נודדת. אז היא... כל הזמן היא בתזוזה. כאן אנחנו קצת הולכים בשוליים של הגן. זה הרימה שמתחילים להכין אותה לקומפוסט. עברנו את הדיר, מביאים את מה שהכבשים והעיזים, יש פה רק עיזים משאירות. הופכים את זה לאט לאט, זה הופך להיות הערימה כאן האמצעית, והתוצאה זה הערימה השחורה. זה קומפוסט מצוין. עכשיו, לא רק זה, יש בפנים מכניסים שם תולעים וכל מיני חרקים וכל מיני בעלי חיים, והם משתמשים בזה לגן. אנחנו למעשה סיימנו את החלק ההדרכתי בנושא של רמת הנדיב, וזה רק אולי 0.5% ממה שאפשר פה לעשות וללמוד. אנחנו מתחילים לחבור לשביל ישראל. אני רוצה שתשימו לב, יש פה קן בקצה של תוואי התהלוכה. התוואי כבר יצא מהקן שלו. אוקיי, הוא כבר בעצם עשה את המסלול ההליכה לאנשהו, כי הוא נכנס עכשיו לתוך האדמה, ושם הוא בעצם הופך להיות, עובר את התהליך של התגלמות ולהפוך להיות לפרפר, ואז הכל מתחיל מההתחלה. מתי הוא מסוכן? שהוא יוצא מהקן, ובעצם השערות שלו עופות ברוח, ובקצה של כל שערה יש נקודה רעילה. אפשר לראות אותם תמיד שהם הולכים על הרצפה, והם קיים מקום לתוואי התהלוכה, כי אחד מחובר תחת לראש, וככה הם הולכים. וכאן סיימנו להפעם. תודה שצפיתם בנו, ולהתראות במגזין הבא. ניתן לצפות בכל הכתבות ביוטיוב ובכתובת המופיעה על המסך, וגם בדף הפייסבוק של וידאו צוות. נשמח שתעשו לנו לייק.